אולפן הפתוח, שבוע חדש לפנינו, זמירות ישנות איתנו. רד אלינו אווירון, קח אותנו לברון. הולכים לברון, אלה שנותנים כסף, איחוד האמירויות, אתם מבינים? יש כסף, מתרכזים בזה, מרימים מטוס, טסים לחול, וכל היתר לא מעניין, לא מעניין. במקום רד אלינו אווירון, קח אותנו לפוצץ כל בלון. תראו מה קורה בעוטף, אדוני ראש הממשלה, יום אחר יום, שמים קצוץ על כל מה שצהל עושה. תקפנו, יעני תקפנו, זה נמשך כל הזמן, אנחנו נראים על זה כבר שנים, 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 שנים. אני משוחח היום עם תושבי העוטף, הרימו ידיים, האמת שהם הרימו ידיים, לא מבינים איך מדינה כל כך חזקה, מדינה שהעולם הערבי רץ אחריו, אנחנו לא מזלזלים בזה, איך מדינה כל כך חזקה שכולם, איך אתה אומר אדוני ראש הממשלה, חוששים ממנה, בשביל זה הם עושים איתה שלום, מהפחד של הכוח שלה. איך המדינה הזאת לא יכולה להתמודד עם בלון של יום הולדת? לא נתפס. עם בלון של יום הולדת היא לא יכולה להתמודד. ילד קטן יודע להתמודד, מדינה לא יודעת. לא יודעת. 40 שריפות, היום 30 ומשהו, שלשום 40, המספרים פה, טירוף. טירוף, כאילו כל בלון שיוצא, מוציא שריפה. רד אלינו אווירון, רד אלינו אווירון. אווירונים צריכים לרדת על רצועת עזה, ולוותר עכשיו על איחוד האמירויות. עשיתם, הבנו, יופי, יאללה, האייטם הבא. להתחיל לטפל במה שקורה כאן, אני אהיה עירך קודמים. קודם כל, לטפל במה שקורה בישראל. פשוט בלתי נתפס לשמוע הצרכות של ילדים, בלתי נתפס לשמוע חקלאים שהשדות שלהם נשרפים. קקל, איזה קבוצת וואטסאפ יש לקקל? פעם הם היו מפרסמים לנו עיתונאים, להיכן כדאי לטייל? היום? להיכן הלכה הקבעית? ומי בא לסייע לה? אין כבר איפה לטייל, כי הכל נשרף בדרום. הכל נשרף בדרום, ואמרתם שלא יהיה. כן, גם אתה גנץ, אבל אנחנו יודעים, עזוב, נו, אתה ואשכנזי, זה היה בשביל הקטע. אצלנו בלונים לא יעופו. ודאי, אולי בגובה שלך אתה רואה אותם מתחת. לא יודע, אין לי הסבר לכל מה שקורה כאן במדינה שלנו. אז עם כל הכבוד לאיחוד האמירויות, בואו תעשו איחוד בדרום. תעשו קצת סדר שם בכל מה שקורה עם הבלונים האלה, כי זה נהיה כבר בדיחה שמדינה כזאת חזקה, מדינה שמדברת על F-35, לנו יש, אבל שלא יהיה לאיחוד אמירויות, שמדברת על זה, F-35, סייבר, בלגנים, בלון. בלון קטן מנצח אותנו, בלון. וכאלה מאות כל יום. כל יום, תוך שהם אומרים, לא תתנו לנו, תקבלו יותר, תחטפו יותר. רק על זה כל אחד אחר היה מוריד אותם, רק על האמירה הזאת, על האיום הזה. אבל בישראל, רד אלינו אווירון, כל יום יש בלון. זה הסיפור כאן בישראל. ערב טוב, אילן ציון. ערב טוב, בועז. אני כרגיל מוציא את העצבים על הדברים האלה, על אל ביטון רוזן. ביקשתי שתבוא רגע רק בשביל להתקן אותנו קצת מה קורה באגף התקציבים או מה לא קורה. עורך דין אביחי חג'בי, ערב טוב גם לך. לצופים. אז עלי לפני הכל, קודם כל אנחנו שומעים מה קורה בדרום. זה נמשך ונמשך ונמשך ונמשך, וגם אתה מדבר עם תושבים שם. כן. זה כבר מעבר לנימס. אז קודם כל מאוד התגעגעתי להיות פה חלק מהתוכנית, ואתה באמת נתת פה ככה איזשהו מונולוג מדם לבך. אני כל כך מתחבר למה שאתה אומר, כי אתה יודע, זה כל כך כואב לראות שמאות הפרחות של בלוני נפץ ותבערה פשוט נתקלים באפס מענה. צבא כל כך עוצמתי שלא מטפל בהם, ויתרה מכך, אנחנו שומעים על 30 שריפות בערך ביממה, זה אולי בערך 10% מכלל ההפרחות שהיו. ויתרה מכך, יש גם את משבר הקורונה. 412 נפטרים בחודש אחד, חשפנו את זה הערב, ואתה יודע, לא התאמצנו לחשוף, כי זה נתונים פשוט שקיימים ומתעלמים מהם. 44,000 אנשים שנדבקו בנגיף הארור הזה, ומה שמטפלים באמת זה אמירויות וטיסות כאלה. לא שזה לא חשוב, אבל אתה יודע, צריך לשים את הדברים בסדר הנכון, האמירויות לא יברחו. אמרת, אני עירך קודמים? חיי אזרחי ישראל קודמים לכל, בשביל זה אנחנו פה, בשביל זה התיישבנו, חזרה בנחלת אבותינו. מה באמת קורה באגף התקציבים שם? כל הסיפור ההזוי, כן, הזה, ראיתי ציוט שלך היום, כנראה שהשר עובד ואז אנשים איזה, אני לא יודע אם זה בגלל זה או לא בגלל זה, יש שם משחקי כוח, כן. אבל אין ספק שמשהו שם תקוע. תראה, אני אתחיל איתך מההתחלה. לפני משהו כמו חודשיים, שמדינת ישראל ניסתה לצאת אל הגל השני, בעצם לא לצאת לגל השני, להימנע ממנו, אז אחד באמת מהבכירים במשרד האוצר אמר לי, תקשיב,
מי זה שר האוצר? אומר לך, פתח ציטוט, בכיר במשרד האוצר, מי זה שר האוצר? בסופו של דבר, אני ממרום תפקידי, אם קבעתי שכסף לא עובר, הוא לא יעבור. ומכאן ועלה מתחילה סגה בחודשיים הנוכחים, של ארבעה בכירים כבר שהודיעו שיסיימו את תפקידם, פקידים במשרד האוצר שמסיימים את תפקידם, אחד מהם לפחות טוען שזה לא קשור למחלוקת עם שר האוצר, שלושה טוענים שכן, והיום מגיע הממונה על אגף התקציבים באוצר, שאול מרידור, שאומר, אינני יכול לתת יד להתנהלות הקלוקלת המתקיימת במהלך החודשים האחרונים, עליה ישלמו האזרחים מחיר כבד בשנים הבאות, הוא גם משגר איזשהו איום קדימה. אז כן, משמאל, כולם כמובן מגנים על שאול מרידור, אליהם מצטרף נשיא המדינה, שקצת קשה כרגע לשייך אותו לאיזשהו צד פוליטי, גדל בליכוד. מה קשה? מה שלא ברור, זה הכי ברור בעולם. כן. גדל... הצד של הפרגון העיתונאי, נקרא לו כך. גדל בליכוד עשרות שנים. תמיד אומר שהוא בבית ליכודיקו, אבל הוא לא היה הרבה זמן בבית. וכמובן מצד ימין, השרה רגב בראשם, עדיין ראש הממשלה לא התייחס לדבר, ספק אם התייחס, מגבים את ישראל כץ, וגם אני אומר, בסופו של דבר, אם הפקידים במשרד עליו שמו אותך אזרחים, אחים שלך, שאתה נבחר הציבור שלהם, מתפטרים אחד אחד עקב זה שאתה מממש את האג'נדה שלך, כנראה שאתה עושה עבודה טובה. טוב, כותבים כאן תגובות, אלי ביסמוט כותב, בוא עזר ערב טוב, עם כל הכבוד לראש הממשלה תקרא לילד לשמו, תבוא לראש הממשלה שלנו בטענות את הקשר לבלונים ולא למדינה. לא יודע, תעשה שידור חוזר, תקרא, תקשיב מה אמרתי, מה כל הביקורת שלי למי הייתה, הייתה רק לראש הממשלה. אפילו הוצאתי מהמשוואה את גנץ ואשכנזי, אמרתי שזה בכלל לא שייך לעניין הזה. שרי ביטחון מתחלפים כל הזמן, הבלונים ממשיכים. אז אין קשר למי שר הביטחון. טוב, בואו, תודה לאלה על הדברים האלה. בואו נתקדם קצת. קוראים כל פעם דברים כשבגץ שוב ברקע, ברקע, ואני ואתה יוצא לנו לדבר על העניינים האלה, גם לא בשידורים חיים, וזה נמשך ונמשך נמשך. אתה קושר את זה גם ל... אנחנו נראה בהמשך את הסרטון הזה מחברון, עם החייל, ועוד דברים שקרו והתרחשו. אתה קושר את זה לזה? בהחלט, בהחלט. אנחנו ראינו כולנו את הסרטון מחברון, ראינו את התגובה של החיילים, ואני חושב שכולנו גם מבינים... את האין תגובה של החיילים. את האין תגובה של החיילים, אני חושב שכולנו מבינים כבר את ההקשר. היום החיילים שלנו, בשטח, עושים כל הזמן חישוב קר. האם יש להם גב, האם ישפטו אחר כך, האם זה מותר, האם ביצוע עבירה. אי אפשר לנהל ככה מאבק עם הפלסטינים, זה ברור, וכל המראות האלה כמובן לא סבירים, והכל, זה כמובן ברור... יש לי אגב דעה אחרת בעניין אחר כך. כן. אוקיי, 100%. הכל בעיניי זה חלק מאפקט אלאור עזריה, אותו סיפור. וזה כבר תהליך של הרבה מאוד שנים, של המשפטיזציה של הצבא שלנו. ואני חייב, אגב, חייב לומר לך משהו, ואני חייב גם... לא יודע אם זה, עד כמה זה, תראה שזה קשור, אבל אני רואה קשר למה שאתה פתחת גם איתו. יש אצלנו איזה קטע, גם הקטע שפתחת עכשיו לגבי הנושא של הבלונים, יש פה איזה קטע שאנחנו משום מה הפסקנו להילחם. אתה זוכר שהיינו בלבנון? אתה זוכר, נכון? אז, בתקופה הזו שהיינו בלבנון, היינו מוכנים ללכת ולהיות בשטח. היינו מוכנים להציב את החיילים שלנו בחזית. היינו מוכנים לקחת לשלם את המחיר המסוים הזה. היום אנחנו לא מוכנים כעם, וזו בעיה. אי אפשר, ואמרתי את זה כבר בעבר. אי אפשר לתפקד ככה. אי אפשר לתפקד ככה. איך אתה רוצה לעצור את הבלונים אם אנחנו לא מוכנים להכניס לשם חיילים? לא מוכנים ללכת להילחם איתם. אנחנו חייבים לשנות את הגישה שלנו כעם. אנחנו לא יכול, אנחנו מתמודדים אנשים מאוד מאוד חזקים שמוכנים להקריב את עצמם ולמות, והם מושרים שהם מתים למען המטרה. זה לא פחיתות כבוד. בשביל להתמודד עם אנשים האלה, אתה חייב בסביבה הזו לחזור להיות מה שהיינו. ואני זוכר טוב, כולנו אגב זוכרים, הצופים קצת יותר מבוגרים שלנו זוכרים איך היינו בשנות ה-70, איך היינו בשנות ה-60. אנחנו זוכרים את זה. מה היה קורה חג'בי, עורדין חג'בי, עם, בחברון, לאבדיל, במקום זורקי האבנים האלה, זה היה יהודים שנראים זורקים אבנים על ערבים? אגב, היה אירוע כזה לא מזמן. היה אירוע, אגב, היה אירוע כזה. עצרו מספר תושבים שם. תחנו אותם. עצרו אותם, נשארו מספר ימים במעצר. כמה כלי תקשורת חגגו. בסוף הגיע מסדר זיהוי של אותו מתלונן, ולא זיהה אף אחד. סליחה, זיהה אחרים. זיהה אחרים. זיהה אחרים. לא זיהה אף אחד, זיהה אחרים. אבל אני רוצה להגיד משהו לגבי, קודם כל לגבי מרידור. אחד, ברגע שפקיד מתפטר, זה אומר שכנראה הוא כבר לא משפיע. זה אומר שסוף סוף יש שר אוצר, אני לא יודע, לא נכנס להחלטה אם היא נכונה או לא נכונה של שר האוצר, אבל סוף סוף יש שר אוצר שמממש אג'נדה. כי אנחנו לא זוכרים מתי בפעם האחרונה פקידים של משרד האוצר,
פקידים של אגף התקציבים, שהם באמת מחליטים הכל לשיטתם, הם התפטרו. דבר שני, לגבי הסרטון שראינו היום עם, בחברון. כן, נשים אותו ברקע, חברים, כן. כפי שהם, אילן אמר, אין ספק שזה אפקט ישיר של עניין עזריה. ואני רוצה להגיד לכם שבעיינים האחרונים... אני לא מסכים לזה, אבל לא בדעתכם, אבל כן. אני רוצה גם להוסיף משהו. אין ספק, אני חושב שזה אפקט של עזריה, אבל אין ספק גם שזה אפקט של הייעוץ המשפטי, הפצר, בית משפט העליון, שבו הם בוחן בדקדקנות התנהלות של חיילים שנמצאים במצב לחץ, במצב הם תחת מה שנקרא יכולים לאבד את חייהם, ובסופו של יום מביאים אותם לבית משפט, ויש שופט שיושב לו במסגן, וצריך עכשיו לבחון האם ההתנהלות של אותו חייל הייתה מידתית או לא מידתית, שזה לשיטתי פגם לכשעצמו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, אגודות השמאל, וגם בימים האחרונים הוגשה עתירה, שאני יצא לי להיפגש בעתירה הזו, לגבי, לדוגמה ניתן לך חייל שירה בפלסטיני בצומת בית לחם, שהוא סבר שהם... שמדובר במחבל, ירה, מצח עשו חקירה, הגישו כתב אישום, וכשכתב האישום לא היה יפה לעיניהם של ארגוני השמאל, הם הגישו עתירה והוציאו צו ביניים להגיע להסדר טיעון. אז תראה, בסופו של יום החייל לא יעזור כלום, זה מחלחל, והוא שוקל שיקולים, גם אם לפני שהוא מגיע לחלק המבצעי, וגם אם אחרי וגם אם בתוך. ולכן, עד שלא יהיה חקיקה שבו הם תסדיר את כל העניין של נוהל ירי, חקיקה, הם מעוגנת שלא ניתנת לפירושים, כפי שהם חקיקות באופן יומיומי ניתנות על ידי בית משפט העליון, זה ימשיך, לא יעזור. זו ההתנהלות והיא תמשיך. טוב, אני אומר את דעתי פה בעניין הזה של הסרטון הזה, מאחר ואני ב-04-04 פרסמתי לאורך השנים כמה וכמה סרטונים האלה, כאלה זהים ואפילו יותר גרועים. זהים, אני זוכר את החיילים, עוד עם התמונה עם הנעליים אדומות, רצים עם הנשק, אחד נופל, עם ה-M16 וקם, וממשיך לברוח, והערבים רוטפים אחריו, הרבה יותר גרוע מהסרטון הזה, וזה היה בשנת, אני חושב, 2014, 2013, אלאור עזריה לדעתי אפילו עוד לא התגייס. זה לא אפקט אלאור עזריה. חברים, זה לא אפקט אלאור עזריה, עם כל הכבוד, זה לא אפקט אלאור עזריה. זה חיילים שלא מתאימים לשרת במקום הזה, נקודה. כי אם היו שם חיילים מילואים, אחד מהערבים האלה לא היה עומד על הרגליים, ואני יכול לראות לכם דוגמאות. יש לנו לא מעט דוגמאות, אנחנו, כמו שאנחנו מקבלים סרטונים כאלה, אנחנו מקבלים כל סרטונים שאנחנו כותבים, ככה צריך להגיב. אנחנו מראים לא מעט דוגמאות כאלה, אז מה, אז החייל שהגיב, שלחו אותו לכלא, את שומר שהיה מחת בנימין, שירה בבן 16 ערבים, חבל בן 16, זרק לו את הבלוק על האוטו. שומר לא נפגע שם, אף אחד לא נפגע, אבל הוא רדף אחריו כמה מטרים, דפק לו כדור בגב והרג אותו. קרה משהו? לא, לא קרה כלום. אני יכול להגיד וזה משהו. וזה אחרי סיפור לא אלאור עזריה, חברים. אתה לא יכול ללמוד מהלא על הכל. יש, לא תקשיבו, חברים, יש נועל מעצר חשוד, יש נועל פתיחה באש, יש דברים שגם עלי להגיד לכם שהם בדיוק קיימים ואנחנו מכירים אותם, וכאשר חייל עומדים לו עם אבן וזורקים לו אותה בראש, כל חייל שמכיר את ההתנהלות מהיבש על רטוב היה מטפל בזה. היה יורה. וחייל שאם יש לו פחדים, אין ספק שיש השפעה, בואו, זה לא שאין השפעה. אבל עובדתית, אנחנו רואים איך חיילי מילואים, שנייה, עובדתית אנחנו רואים איך חיילי מילואים מטפלים, עובדתית אנחנו רואים איך מג"ב מטפל. מה, מג"ב אין השפעה? אתה רואה? אתה רואה מה קורה בירושלים, הם חושדים שזה מחבל, דופקים בו כדור. בוא נניח שהוא היה יורה בו עכשיו, בסרט הזה הם מצלמים את זה, אתה יודע מה קורה? לא היה קורה לו כלום. אני אומר לך, חברים, צריך להבין, על כל מוות של מחבל, על כל דבר יש מצח. חקירה, מתחקירים את האירוע, זה חלק מהנוער. קודם כל מבצעי בתוך ה... לא היה קורה לחיילים האלה כלום, הם היו מקבלים כפיים על העבודה שלהם. אני מודיע לך שלא היה קורה להם כלום. זה אירוע חי במהלכו, סיכון חיי החייל, החייל מגיב. לא היה קורה לו שום דבר, אני אומר לכם. במקרה הזה גם צה"ל... אבל זה לא סיפור אלאור עזריה, אמרו כמה דקות אחרי. בתגובה, שהחיילים לא פעלו נכון. גם צה"ל בתגובה, שהחיילים לא פעלו נכון במקרה הזה.
אגב, זה לא נכון, אני רוצה... זה לא היה בתגובה, זה לא היה בתגובה, אבל היו עוד תגובות אחרות שהם אמרו שחיילים היו צריכים לפעול על פי הוראות, היו מקרים. אבל בוא, אי אפשר... רק תגובת... אני רוצה רק באמת, כי אני ליווי את הסיפור הזה מהשנייה הראשונה, בוודאות אני הראשון שפנה לצהל. בהתחלה, אתה אומר תגובת צהל, הם אמרו, לוחמי צהל היו בהפרת סדר, ופעלו לצורך פיזור ההפגנה. ואחרי לחץ אדיר שאנחנו הפעלנו על דובר צהל, הם היום אמרו, על פניו, מצפייה בסרטון, החיילים לא התנהלו כמצופה, מחת יהודה יעשה תחקיר ויעביר את המצאים. אני לא אוהב לדבר על חיילים, כל החיילים האלה באמת שומרים עלינו. זה המפקדים. שנייה. כל החיילים האלה שומרים עלינו ועושים עבודת קודש. ואנחנו צריכים להגיד תודה לכולם. אבל חיילים כאלה צריכים לעמוד לדין. חיילים כאלה שלא מגיבים לטרור, צריכים לעמוד... החיילים האלה בקו לשמור על האזרחים. ואם הם לא שומרים על האזרחים, כי הם לא שומרים על עצמם, לא צריכים להיות שם. אם הם לא פעלו כדין, הם צריכים... מה זה אם לא פעלו כדין? זה מה שהצבא אומר, תעמדו לדין. ואז אם חייל כזה יעמוד לדין, חברים, אם חייל, אנחנו מצאים לפרסומות, אם חייל כזה יעמוד לדין, אין חייל שלא יירה בסיכון חיים. זה הסיפור, ובזה אני מחזיר את הכדור לצהל, כי צהל לא יעשה עם הסיפור הזה שום דבר. ותמשיך לעקוב כדי שנראה מה צהל עושה עם הסיפור הזה, כי ככה צריכים לפעול על פי ההוראות. וצהל מבין את זה. ולכן, לא ככה. צהל מבין את זה, ושיש כלי תקשורת כמו ערוץ 20, שפונה עם הלל, שפונה לצבא ומציק לו, הצבא מוציא את מה שהוא לא רוצה להוציא. שחיילים באמת לא פעלו כדין, והיו צריכים לפעול אחרת שם. לפחות היית צריך לראות כמה שוכבים על הרצפה עם הזיקים. משהו. אבל לעמוד לקבל אבן בראש, מה אנחנו מטורפים? איפה קיים דבר כזה? אז אם אתה לא יודע לשמור על עצמך, בוודאי שאתה לא יודע לשמור על אזרחים. המשימה לשמור על אזרחים. זה המשימה שם. אם אתה לא יודע לשמור על עצמך, אתה לא יכול להיות שם, נקודה. הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן במהלך ההפסקה, דיון ער וערני על ה... נושא הזה של זה, אתם רוצים להשלים איזה משפט, משהו על... אני רוצה להגיד משהו, גם מה שאתה אמרת, אני חושב שבסופו של דבר, כל אחד אמר, כל אחד פה אמר דברים נכונים, ואני מסכים מאוד עם הנקודה שאתה אמרת, שאם החיילים באמת לא פעלו לפי הרות, צריך להעמיד אותם לדין, ולא בשביל להניש אותם, אלא בשביל ליצור נורמה, כדי שיהיה ברור לחיילים אחרים... שלומר לחיילים, אתם יכולים להגיב ואתם צריכים להגיב. שחיילים אחרים ידעו שהם צריכים להגיב, זה בדיוק הנקודה, כי אלו אנשים שהם לא בטוחים, זה מומעם להם, לא יפעלו. ברגע שזה יהיה בטוח ואיזושהי פסק דין או קביעה כזו, זה ייצור נורמה מחייבת. זה מה שאני אומר, ההתנהלות מתחילה בנורמה. אז לא צריך לייצר נורמה על מנת להעמיד לדין. מייצרים נורמה לפני, ואז אנחנו נוכל למנוע את כל ההתנהלות הרופסת. כאשר חייל נתפס, טירון למשל, שנתפס, הולך ליד האוהל בלי נשק, הוא מרותק ישר. שכח את הנשק. רגע, כי מחבל עלול... בפעם הבאה לקחת את הנשק שלך. זה התפיסת העולם. כאשר חייל, והיה מקרה כזה, נרדמו בשמירה או שיחקו בסלולר, ולא, ותפסו אותם בעמדה שלהם, על, על משחק בסלולר, עמדו לדין. כאשר חיילים, ואתה זוכר ביישוב, היה שם בסוף חדירה של מחבלים שנרדמו בעמדה או השאירו את הנשקים. אתם זוכרים איפה זה היה? אני לא זוכר לפני שנתיים בערך. עמדו לדין. חד משמעי. מי המ"פ ומטה. חד משמעי. המשימה של החיילים האלה, בקו שהם עמדו שם, אני, תראו לי רגע לדקה אחת הסרטון, לדקה, אני, זה מרגיז את הצופים שלנו, אני יודע, אבל תראו איפה החיילים עומדים, אתם רואים את הקו הזה? את הקו הזה אסור למחבלים לעבור. ומה שקורה זה שהחיילים נסוגים, והנה, המחבל כבר מגיע לקו שהחיילים עומדו בו. את זה אסור היה לו לעבור. מה קורה פה? ששני מחבלים, אחד עם אבנים גדולות, השני עם מוט ברזל, תראו מה קורה פה. תורידו, באמת זה מכיס, זה סתם מביא את העצבים, הסרט הזה. החיילים האלה צריכים להגיע בפני המחת, והמחת צריך להגיד להם ככה לא פועלים, בשטח. חד וחלק. אני לא בעד לרתק חיילים ולא זה, אבל לתת להם הערה, להתחיל בזה, לתת הערה, ולהגיד כך לא פועלים בשטח, והבאים שיגיעו לאותה עמדה יהיו עריות. נכון. יהיו עריות עם גב של מחת, והם ידעו שעליהם לא זורקים אבנים. בטח לא ממטר, אף אחד לא מצפה שתראה כמו משוגע עכשיו. המחת לא ייתן להם גב מול בית דין צבאי. ידידי יקר, ידידי יקר, זה לא מגיע לבית דין צבאי אם המחת לא שולח. זה לא סיפור אלו רזרה שעשה מחוץ לצבא. אנחנו עושים בדיקה, אני לא יודע מה הטכניקה מדויקת. ברמה הקוראית אחת וחלק צודק, חייבים כשרוצים ליצור נורמה, חייבים ליצור איזושהי ענישה מסוימת,
בהתחלה, בגלל שזו נורמה חדשה, או אם היא לא ברורה, הענישה היא קלה יותר, אבל היא יוצרת את הנורמה, ואחרי זה מי שמפר אותה, הענישה גדולה יותר. זה יגרום לחיילי צהל לדעת שיש להם גב. בדיוק, מסכים איתך, ואיך שיעשו את זה טכניקה, אם זה עם אחת, או לא יודע, זה כבר לא משנה כל כך. אני חושב שמשהו מאוד חשוב שאנחנו עושים כאן, שאנחנו מבהירים את הנורמה הזו. אנחנו עוקבים אחרי זה, כדי שהדברים האלה יבוצעו, והתמונות האלה לא יכולות לחזור לעצמם בשום אופן. כן, עזרא גבה בכותב בועז, אתה קשקשן לגבי החיילים, שים לב, אלאור עזריה, המחבל הזיז את היד. זה לא אותו סיפור, חברים, זה לא אותו סיפור. גם אלאור עזריה בוודאי לא היה אמור לעמוד לדין, ואם כן, זה היה אמור להיות משהו במסגרת הצבאית, ובירור במסגרת הצבאית, בוודאי לא באירוע מבצעי שזה יוצא החוצה לאזרחי, זה טירוף. אלאור עזריה היה חייל מצטיין, צריך לזכור, חובש פלוגתי מצטיין עד לאותו אירוע פתאום. חייל שאהבו אותו וחייל, וחייל שמציל חיים, זה לא חייל שעוסק בהצלת חיים כחובש, זה לא חייל שהורג. נשמע, כל הסיפור שלא זה שעוריה, נו באמת, זה שעוריה. לא, הסיפור, כן, אבל זה לא אותו מקרה, פה זה בלייב, עומדים מולך, מסכנים את החיים שלך מול העיניים שלך, אתה צריך להוריד את הסיכון. גם שם סיכנו את החיים שלו. ידידי היקר, לפחות קאט לפרצוף הוא היה צריך לקבל. בואו, חבר'ה, די, אני לא יודע מה קורה פה. האמת היא שכולנו מסכימים, אנחנו מסתכלים. כן, כן, וגם החיילים מסכימים, כי קצין בגולני כותב לי, אתם צודקים 100%. תרשה לי להגיד את השם? קצין בגולני, אתם צודקים 100%. אתה מבין? אז זה ככה עובד. ככה זה עובד. זה מה שהחיילים מרגישים, והם יודעים. הם יודעים. ולמה צהל, אנשים לא יודעים אגב. עד לפני שנה, שנה וחצי, אני לא יודע בדיוק תאריכים, כל פעם הייתי פונה לצהל. במשך 4 שנים, הנה, אני מספר לכם, אנשים לא יודעים. הדירו את גולני מאיוש. לא הוזמנו לסבבים. כל זה פתאום. כפיר, צנחנים, גבעתי, נחל. כלום. אין גולני. אין גולני. צפון. למה? למה? כי כמה שנים קודם לכן הייתה תקרית עם ימיהם וחיילים, שנכנסו, איך אומרים, אתם יודעים, כמו שצריך, במחבלים, וטיפלו בהם, וצהל לא כל כך אהב את זה. לא אהב את זה. אני בטוח שאם אותם חיילים מאז היו בתקרית הזאת, זה היה נגמר אחרת. כן. וזה הסיפור, וזה מתחבר לי מאוד למה שלוחם גולני אומר, וכותב לי גם קצין בצנחנים, אני מצטרף ללוחם גולני. טוב, עוקבים אחרינו ושמרו על עצמכם, חיילים יקרים, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אתכם, וגם החיילים שבאירוע, שאולי לא אוהבים שאני אומר שהם צריכים לעמוד לדין, זה בשביל לשמור על החיילים על החיים שלכם. אנחנו כאן מגינים על החיים, אתם מגינים עלינו, אנחנו עם הפה שלנו והמקלדת מגינים עליכם. לא היינו מדברים על זה, לא היה קורה שום דבר עם העניין, זה אנחנו נמשיך לעקוב. זה לא בשביל לרדוף אותם, זה בשביל ליצור נורמה. בשביל לשמור על חייהם. ליצור נורמה ולשמור על החיים של החיילים. קודם כל לשמור על החיים של החיילים, ושידעו לטפל בנושא הזה. רפאל אופ כותב, כדור אחד באוויר היה מספיק, וגם זה, גם מזה הם היו רצים, והוא צודק, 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 צודק. לא יכול להיות שבסיטואציה כזאת אתה רואה חייל עם מגן, ואת הצד השני עם אבנים, וכשיש לו נשק. לא יכול להיות. זה לא פורים. לא יכול להיות. לא יכול להיות שיתפכו היוצרות, לא יכול להיות, לא נתפס, ובטח לא בחברון, במקום שידע פיגועים, כי שם אתה חייב לשמור, סליחה שאני עוד ממשיך עם זה, אתה חייב שם לשמור על נורמה ביטחונית מסוימת שהם ידעו לא מרימים פה ידיים, כי שם גל הטרור יכול לפרוץ בדקה. בדקה. אתה נותן להם להרים את האף, הם ממשיכים. נכון. ראינו לא מזמן. זה גם העיר חמאסית. עמדה לא רחוקה משם באותו מקום, הם בבקבוקי תבערה, אתם זוכרים שהקצין עלה באש, אנחנו פרסמנו את זה פה. את הסיפור הזה כאן. שעלה באש, ואת הצבא, תתתה, וגם אמר, לא היה בסדר, לא היה בסדר, ומה קרה אחרי יומיים אם הלא בסדר? השלישי קיבל כדור, והפסיקו בעמדה הזאת לזרוק בינתיים. בדיוק אותו סיפור, חברים, לא אותו סיפור. כן, כן, שזרקו את הבקטב. כן, אבל השלישי קיבל, היה עוד בקטב למחרת, ירדנו עליהם שוב, על הצבא, והשלישי, הצבא כבר התקן אותנו במהירות, ירו בו. בשלישי שזרק, זוהה, ירה. מה, פה הוא לא זוהה? הם לא זהו. חברים, זה אותו סיפור. חד וחלק. והם לא עמדו לדין. ולא קרה שום דבר. אז יש מצד אחד הצבא, ומצד שני, ישראל שואל, בוא, אז מי צילם את הסרט? אולי בצלם? אין משמעות למי צילם. היום מצלמים הכל. הכל, הכל היום מצולם. כולם מצלמים את כולם. כן, זה לא העניין הזה. טוב, בואו נתקדם. מה שעה? 24. בואו נתקדם. אני רוצה לדבר איתך על ה... ראית אתמול את ההודעה של המשטרה? מכילה. את התהלוכה. כן. זאת אומרת, בואו רק למי שלא מבין, השמאל תהיה לו על ציר הרכבת הקלה בירושלים, מי שצריך הרכבת קלה יכול לקפוץ, מי שצריך לנסוע באוטו עם המקומות האלה אחרי שהוא חזר משבת מאיזה מקום יכול גם לקפוץ, מעניין להם את הסבתא, יש תהלוכה בלתי חוקית, אבל המשטרה, אנחנו מכילים את זה. אני רק אזכיר לכם איך הם הכילו את החרדים שעמדו על הכביש, כן?
החליאו בהם. החילו, החילו. אנחנו רואים פה תופעה מאוד מאוד חמורה. הנושא, ההחלה הזו היא משהו שאנחנו כולנו צריכים להיות מאוד מודאגים ממנו. וקודם כל צריך לשים לב, כפי שאנחנו רואים, מי שבעצם, בוא נגיד, מרסן את המשטרה, מי שבעצם משפיע עליה זה הפרקליטות. ראינו את אותם הוראות של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה לתפקידים מיוחדים, נורית ליטמן. בעיניי הוראות לא חוקיות לחלוטין, אגב. אין להם שום בסיס חוקי לדבר הזה. ולמרות זאת, המשטרה ממהרת לקבל אותם. עכשיו, אני שואל את עצמי, באמת, מה עוד צריך לקרות שהמשטרה תגיד לפרקליטות מספיק, די, מי שאל אתכם בכלל? שבי בשקט, גברת נורית ליטמן, לא תגיד לנו איך נעלם את התפקיד. אתה יודע, אני ראיתי עכשיו רעיון, לא זוכר באחד הערוצים, עם יעקב בורובסקי מול טליה ססון. עוד פעם, פסבסת את הזמן באחד הערוצים. לא, זה לא ערוץ. מדהים. לא, שלחו לי את זה באינטרנט. מדהים. שלחו לי את זה בפייסבוק, לדעתי. בורובסקי אמר לה, את לא מחליטה, אתם לא מחליטים לנו כלום. והוא הסביר מצוין את זה, הוא אמר, סליחה, כל העניין של פיזור הפגנות, זה בכלל לא קשור לפרקליטות. איך אתם בכלל מתערבים בנושא שלנו? זה בדיוק מה שאני אמרתי. אין שום בסיס לדבר הזה. ולמעשה, מה שאנחנו רואים כאן זה תופעה מאוד מאוד מסוכנת, כי בעצם השמאל, הקיצוני, האנרכיסטים, מצליחים עכשיו לרסן את המשטרה, כשבצד השני החברים שלהם, הפרקליטות עוזרים להם. והמשטרה באמצע יושבת ומכילה. אם אתם זוכרים, הם התחילו לעשות הפרדה עכשיו אל משטרת תל אביב ולמשטרת ירושלים. עשו הפגנה בתל אביב, ואמרו להם, תראו, בתל אביב, אנחנו עושים תהלוכות בלי רישיון, ועכשיו אנחנו רושים ירושלים. ירושלים זה הבעייתי. והנה עכשיו הם עושים את זה גם בירושלים. אז אני אומר עוד פעם, אלה דברים מאוד מאוד חמורים. המשטרה חייבת לתפוס את עצמה, להגיד לפרקליטות לא להתערב, חייבת להתחיל לטפל במפגינים האלה ביד קשה. כבר יותר מזה, שמעתי אפילו שהם הורידו את הגדרות שם ליד בית ראש הממשלה. אני אומר לך את האמת, בועז, אני מודאג, אני באמת מודאג ממשפחת ראש הממשלה. תשמע, זה דברים מאוד מסוכנים. עכשיו, כולנו יושבים בצד, מסתכלים כאילו, אתה יודע, מפצחים גרעינים, מסתכלים על זה כאילו, אתה יודע, זה לא קשור אלינו. סליחה, מה זה לא קשור אלינו? זה המנהיג הנבחר שלנו, זה המנהיג של העם. מי זה החבורה של החצופים האלה שנכנסים ליד הבית ומעיון? מי זה האנשים האלה בכלל? איפה כל העם? איפה כולם? סליחה. אנשים, אני אומר כזה דבר, אני שואל את עצמי, סליחה, אנחנו פה 9 מיליון אנשים, בוא נגיד 2.5 מיליון כבר... לא רק זה, אילן, לא רק זה, ליד חיות הם לא מרשים, ליד בן ארי הם לא מרשים, ליד מנדלבליט הם לא מרשים, זה מרחק של קילומטר, אנשים לא יודעים. ברור, זה... הם לא מרשים. ליד ראש הממשלה, זה שעובד בשבילנו, ושומר, אני צריך להגיד את האמת בדברים האלה, אני מבקר אותו אולי על טרור הבלונים ועל עזה, אבל ראש ממשלה כזה לא היה לנו וספק עוד אם יהיה לנו. ספק, לא, קודם כל, לא. אני מעריך את זה, נכון? רגע, למה אני אומר את זה בכוונה? כי אני מזכיר לך, שאצל רבין זכרו לברכה, אסור היה. ועוד היה ראש ממשלה בכמה דרגות פחות מנתניהו. ומה אתה אומר? ואסור היה, בג"ץ לא ישע. אתה שומע מה אתה אומר? מה אני שאני אומר לך? מה המסקנה, רגע, מה המסקנה? שמערכת המשפט מנסה להפיל את ראש הממשלה נתניהו. או, בדיוק, יפה מאוד, נכון, המסקנה. לא, זה חשוב שהצופים יבינים את זה. יש פה הפיכה שמבוצעת על ידי הספסוף, שנשלח על ידי מערכת המשפט. אני לא מתבלבל. היום גם המשטרה חוששת לאכוף את החוק. עכשיו, אתה יודע מה? הצופים שומעים עכשיו, הם באלה מה שאתה אומר. זה כל כך קשה להם להבין את זה, שהם, אתה יודע, תוך 2 דקות חכה, תשמע, גם אני יורד על דוברות המשטרה ואני יורד על כולם. זה מאוד קשה לקלוט את זה, זה נורא משהו. ואני חייב להגיד לך, אני יורד על דוברות המשטרה ועל כולם, ואני חייב להגיד לך שהם, רובם שם, לא רק בדוברות, רובם שם במשטרה זה אנשי ימין. הם אנשי ימין, בתפיסתם. הם אולי לא אוהבים לראות את זה, הם משחקים את המשחק ועושים את זה יפה, את הניסיון של ההפרדה. אבל את הימין, קל להם לאכוף את החוק מול הימין. לתת 2 סתירות ולבוא ולהעיף את כולם מהמקום, כי בגץ, כי מערכת המשפט לא תפגע בשוטרים האלה. תראה, בסוף, אתה יודע, ממערכת המשפט הם חוששים כשמדובר בשמאל. אתה יודע, אני לא נעים להגיד את זה, ואני אומר את זה פה בטלוויזיה, אבל אני לא מתבייש. אתה יודע שיש הרבה, יש מדינות מתוקנות, שעכשיו המצב הזה היו צריכים להתחיל במעצרים במערכת המשפט. זה ברור לכולנו שמערכת המשפט מבצעת הפיכה פה, גונבת לנו את השלטון בכוח. כן, אבל במדינות האלה, שאתה מזכיר שהיו אמורות לבצע מעצרים של מערכת המשפט, לא הייתה מערכת משפט כזאת. נכון, כי מערכת המשפט השתלטה. בדיוק, יפה. לא הייתה. טוב, אנחנו צריכים לצאת להפסקה. אני רק אומר לכם לפני זה שכבר מחצות הלילה, תאילנד, איחוד האמירויות, מדינות נוספות יוגדרו ירוקות, אוסטרליה, עוד כמה יעדים, עוד מעט אנחנו נפרוס בפניכם את היעדים, זה אומר שאפשר יהיה רדלנו אווירון. רגע, אנחנו בלון, סליחה. הפסקה קלה ואנחנו מיד מיד חוזרים. אולפן
פתוח, חזרנו, חברים יקרים, כותב לי כאן דודו על ליברמן, ליברמן, עוד פעם ליברמן, עוד פעם ליברמן, עם ליברמן, איזה משהו חדש עם ליברמן, איזה כותרת שממליץ על בנט. ממליץ על בנט, שמעתי, נכון, בנט. נכון, שממליץ על בנט, משהו על כזה, אוקיי. לא, כן. הוא רוצה להיפטר מנתניהו, אז הוא רוצה להמליץ על בנט, לא חושב שצריך להוסיף הרבה. אני אנתח את זה יותר, אני אנתח כן. את זה עוד עכשיו, משפט. כן. הוא מבין שהוא יגמור את הסיפור שלו בפוליטיקה כשהוא יושב בחוץ כל הזמן, יושב בחוץ, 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 כמה אפשר למכור דובי קוטב, זה זה, כל פעם סיפורים אחרים, הוא מבין שזה, הוא חייב להיכנס פנימה, אז הוא חייב לחזור כאילו למשוואה הימנית, אז הוא זורק בנט, שמבחינתו כל דבר אני אכנס לו ביבי, אבל אני רוצה להיכנס, הוא רוצה לחזור. אתה יודע, בועז, שלפי הכותרות שראיתי בארץ, אני לא מפסיק לראות כותרות בארץ שמפמפמים את בנט כראש בארץ. את בנט כראש הממשלה הבא. אני רואה בהפגנות של השמאל, שלטים של בנט לראשות הממשלה. ועכשיו אני רואה את ליברמן שגם רוצה לתמוך בבנט. עכשיו אני לא יודע, מודאג, בנט. אני משום מה, זה מסתדר עם דברים מאוד אחרים שאני יודע על בנט. התחושה שלי היא מאוד לא טובה לגבי בנט, ואני חושב, אני חושב שהשמאל בונה אותו כליברמן 2. אני חושב שימינה, זה הולך להיות ישראל. במערכת הפוליטית, ליברמן ממזמן איבד את הכוח למילה. הוא ימליץ על בנט, אם זה... מילה שלו זה מילה, את לך לך. מילה שלו זה מילה. מילה שלו זה משפט. הוא ימליץ על בנט, הוא ימליץ על שקד, הוא ימליץ על כל מי שיכול להיות מלבד נתניהו, אבל אנשים במערכת הפוליטית... מה עם עצמו? על עצמו הוא לא ממליץ. לא, עדיין לא. יש לו יותר מנדטים מבנט, אז איך בנט? במערכת הפוליטית מבינים שליברמן יש דבר אחד, אבל יש דבר אחד, אתה יודע, לפעמים אנחנו מקבלים פה כל מיני תגובות, זה צריך להיות ראש ממשלה, זה צריך להיות ראש ממשלה, כל פעם זורקים לנו שנייה, כל פעם זורקים לנו שמות, ובאמת חשוב שהציבור, מי שזורק את השמות חייב להבין, אי אפשר להיות ראש ממשלה אם אתה לא בא מהמפלגה הגדולה. בשיטת הבחירות בישראל זה לא עובד אחרת, בנט לא יכול להיות מחר ראש ממשלה, הוא בשביל להיות ראש ממשלה צריך 35 מנדטים. אז מה המטרה? לא יכול להיות. לא, אתה יודע, מה המטרה? אז למה, אז למה? המטרה לקעקע עוד, שלא יצביעו לנתניהו, זה המטרה של אלה שמדברים לו, ברור. ואתה יודע מה? צריך להיות חכם גדול בשביל המטרה הזאת. אבל רגע, אבל אני חייב להגיד עוד משפט אחד. ואני אומר שוב, אני חושב שבנט עשה טעויות בפוליטיקה, לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין את זה, הרי בסופו של דבר הוא לא עבר את אחוז החסימה. אנחנו עכשיו במצב הזה בגלל בנט. רגע, חג'בי, רגע. זה לא דיון על נערי גבעות עכשיו בבג"ץ. לא, אבל אנשים שוכחים את מועד א' בגלל המצב הזה. רגע, אני לא חיות, תן לי רגע. הוצאת ממני את חוט המחשבה, או את החוט של הבלון. תשמע, בנט, צריך לזכור את העניין הזה, הוא במפלגה קטנה. מפלגה קטנה לא נולד ולא יוולד ראש ממשלה בישראל, נקודה. אפילו מפלגה גדולה, כמו כחול לבן, לא יוולד ראש ממשלה, שהוא חושב שהוא יהיה. וכולנו כבר יודעים, וגם הוא שהוא לא יהיה. אז בנט צריך להבין את העניין הזה, הוא לא בליכוד, הוא לא יכול להיות ראש ממשלה, נקודה. בוא נתחיל מזה, אלא אם כן יש לו מפלגת... יש לי כוכבית על הדבר הזה. שנייה, אלא אם כן יש לו מפלגת... הלו, אם מפלגה משמאל תביא יותר מנדטים, ונגיד תוכל... לא יודע מה אני רוצה להגיד. שנייה, ונגיד תוכל... לא יודע מה אני רוצה להגיד. כן, הפיכה בליכוד וחצי-חצי, מישהו אחר, מה? בואו נניח לצורך העניין שבנט מצליח בגלל כל הגל והעדה התקשורתית בייחוד מהשמאל שהוא מקבל, פתאום לקבל 17 מנדטים, 18 מנדטים. לא, אין דבר. הוא יכול להצטרף לצד השני. בחיים הוא לא יצטרף. בחליפי. נכון, אבל אין... יהיה עם לפיד, לא יודע מה. אבל אין סרט כזה, אין סרט כזה שבנט יושב עם שמאל ועם יסבק, כי אז הוא גומר את הקריירה. קודם כל, אין סרט כזה. דבר שני, צריך לשים את הדברים על השולחן. בנט אמר, אצל אופירה ברקו, ראיתי, הוא פמפם את זה, שראש הממשלה מפחד ממנו. כן? חושש ממנו. חושש ממנו. כך הוא אמר, מפחד ממני. עכשיו, אם ראש הממשלה מפחד ממנו, אז איך ראש הממשלה יכל להשאיר אותו בחוץ? היה עושה פריטטית אז, ובנט בכלל לא בזה. הוא החזיר אותו, ונתן לו להיות שר ביטחון, זה הכי לא פוחד ממנו. צריך לשים את הדברים על השולחן. בלי קשר, בלי קשר, חברים, שנייה, רגע, בלי קשר, בגלריית האנשים שנמצאת היום בישראל, אני אומר וחוזר על זה 300 פעם, אין אף אחד שמתקרב לראש הממשלה, גם לא 119 ביחד, לראש הממשלה בנימין נתניהו, בידע, ביכולת, בהבנה, בראייה אסטרטגית, בשיווק, בהתנהלות מול מדינות מרחבי העולם, בניהול, בניהול, אני אומר את זה בכוונה, בניהול ראשי מדינות, בעצות, בדברים כאלה, האיש הזה מלא כרימון, בהתנהלות, ואף אחד באמת לא מתקרב אליו. אם נלך עכשיו לשלב ב', ביום שאחרי נתניהו, אני יודע, עוד 10 שנים, לא יודע מתי, בסדר? ביום, בשלב הזה, ברשימת 10 אנשים, 5 אנשים, שיכולים להחליף אותו, אתה יכול לשים גם את בנט. בעשרה, במה לא שיש היום. תראה, המדד... בעשרה, לא בחמישה. אני אגיד לך מה, המדד שלי... מי העשרה שלך? בעשרה, אתה יכול... קלת אותו עכשיו. מי, בוא? בניקוד אני יכול לתת לך לפחות 3-4.
מהקיימים היום, היינו אומרים לי באוזניות סיפורים. תיקח גם את השמאל, תיקח גם אנשים מבחוץ, כמו ראש המוסד יוסי כהן, בעשרה כן, בחמישה לא. לא יודע, דווקא לא רואה את יוסי כהן בהתנהלות, רק זורקים שם. אי אפשר להתווכח עם תוצאות. בנט רץ לבד במועד א', אחרי ההצלחה שפמפמו של הילד שקד. הצלחה בתור שרת המשפטים, פמפמו את ההצלחה הזו, הוא לא הצליח להביא ארבעה מנדטים. אם בנט היה בליכוד, הוא היה בעשרה ראשונים. יש תשובה, רוצה תשובה? אם בנט, שנייה רגע, אם בנט, אחרי ההצלחה, אחרי הפמפום של הילד שקד, הצליח להביא, לא הצליח להביא ארבעה מנדטים, כל הקולות של בנט, עם כל הכבוד, זה קולות שקשורים לבית היהודי, זה קולות שהוא, כל מערכת בחירות מחדש, גונב להם את הדעת. בלעדיהם הוא לא עובר את אחוז החסימה. הוא והילד שקד ועובדה. בוא אני אתן לך זה תשובה. זה מה שהיה. אביר חיים, אני אמר לכם תשובה לך ולבועז. אני חושב שאתם שואלים, סליחה שאני אומר לכם, אני הייתי שואל את השאלה קצת אחרת. אני לא חושב, אני מסתכל על זה רק באספקט אחד, באספקט שמי יטפל במערכת המשפט. זה כל מה שמעניין אותי, להגיד לך את האמת. הסיבה היחידה שאני, ואני אומר לך, תראה, אני רואה שאתה מדבר דברים נורא יפים על נתניהו והכל, הכל נהדר. אני רק חושב שהסיבה, אני חוזר ואומר, הסיבה שאנחנו נמדים אחרי נתניהו, זה לא קשור דווקא באם הוא מבצע את המיוד נכון או לא נכון. זה פשוט בגלל שהוא מותקף על ידי מערכת המשפט ומייצג אותנו. לכן אני אומר, בסדר, אין שום בעיה. רגע, רגע. נתניהו לא פעל. אין שום בעיה, אבל זו דעתי. גם אם הוא היה פחות טוב, והיו רודפים עליו, גם הייתי מגן עליו. זה לא קשור כרגע. אבל אני בוחן את זה רק בספקלריה אחת. והיא, מי מהמנהיגים בליכוד יקעקע פעם אחת אל תמיד את הדיקטטורה, את המפלצת, את התמנון הענקי הזה, שנקרא מערכת המשפט. אף אחד. אני לא מקבל את זה, לא קשור למנהיג. אני לא חושב, סליחה, אם זו הייתה הגישה שהייתי הולך הביתה, לא הייתי עושה שום דבר, אני לא מסכים איתך. אני אומר לך שזה יכול לקרות רק. אני חושב שזה יקרה, אבל אני אומר שאנחנו, אנחנו צריכים לראות, ואנחנו צריכים להיות סבלנים. תראו, לא תמיד מי שנוצץ, אני לא יודע, אנשים מציינים כל מיני שמות. נפתלי בנט, למשל, זה בן אדם שהוא ללא ספק לא יעשה את זה. אילת שקד, אדם שלא יעשה את זה. אני יכול להגיד לך מי אני רואה למשל שני אנשים שאני כן מאמין בהם, ואני מסתכל טוב טוב, וגם הם, אני לא נותן להם זה, אבל... פעם, אבל... שנייה, תן לי אגיד לך, אני יכול להגיד לך שהשר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, הוא בן אדם שאני מאוד מעריך אותו, שאני רואה שהוא נאבק, ואני רואה את שלמה קראי. אין אנשים שאני רואה בוודאות שהם נאבקים. רגע, רגע, שנייה. גם אותם, דרך אגב, אני ממשיך לצפות ולראות. עד כמה הם מוכנים להקריב את הקריירה שלהם בשביל זה? אני מחפש אנשים אידיאולוגיים. מי שיכול לעמוד במשימה הזו, זה יריב לוין. רגע, רגע. מי שיכול לעמוד במשימה הזו, זה יריב לוין. כי יריב לוין, אני אגיד לך, הם לא יכולים להתווכח. יכול להיות. הם לא יכולים להתווכח עם היכולות המשפטיות של יריב לוין. יריב לוין היום הוא, בוא נגיד ככה, הוא איזושהי אוטוריטה בנושא הזה. אגב, גם השר אוחנה הוא מישהו שיכול לפעול ולעשות, והוא גם הוכיח את עצמו שהוא רוצה, כשהוא עומד על מינוי מסוים, אפילו שבגץ בסוף, מה שנקרא, חיסל את אותו מינוי, הוא יכול לעשות את זה. טוב, אבל אני אומר, זה לא קשור למנהיג, זה קשור להרכב של הכנסת. אם לא יהיה הרכב, אני אומר, אני לא רואה באופק הקרוב, הרכב כזה שבו יהיה לנו 61 אצבעות, שבו יעשו, זה לא קשור למנהיג. אני מסיים במשפט אחד, כי נתניהו, עם כל הכבוד, אני אגיד לך, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד לנתניהו, ראש ממשלה מצוין, נתניהו לא יכל לפעול, היה לו הזדמנות אחת, ואני אזכיר לך מתי הזדמנות אחת לשנות את מערכת המשפט. זה היה בשנת 96, כשהייתה הצעה להרחיב את הקדר של שופטי בית משפט העליון, והוא לא נתן לזה, אבל אני אסביר, מ-2009 בשום קונסטלציה של קואליציה, הוא לא יכל לעשות שום שינוי במערכת המשפט, כי לא הייתה לו קואליציה כזו שהוא יכול לעשות, אם זה כחלון, אם זה לפיד, הוא לא יכול לעשות את זה. טוב, יאללה, פוס. וזה מה שרציתי לומר לך קודם, שמעתי לך אף אחד, במתכונת הנוכחית. במתכונת, אף אחד. ממשלת ימין, אף אחד. על מה אנחנו עובדים בוס פה? אני לא בסדר. אנחנו עובדים בוס, זה מת העם. ושם, ושם, ושם עובדים עלינו. נכון? ושם עובדים עלינו. הבעיה שיש כאלה שנכנסים לממשלת ימין שאין להם, שהם אמנם מתחזים לימין, אבל הם לא ימין. נכון, זה גם חלק מהבעיה, ודאי. טוב, חברים, בואו נראה, רמי אבידן כותב, מצחיק שליברמן מנסה ללחוץ יד לבנט, שבבחירות האחרונות עשו קמפיין שלילי אחד בשני. פוליטיקה, כל מה שנגד נתניהו, הכל סבבה. זורם, חיבוקים, חיוכים, כל מי שנגד נתניהו, קבל במה. אמר הגנרל הצרפתי דה גול, אם אני לא טועה, אויב אויבי הוא ידידי. האויב של האויב. זה דה גול ואצלנו זה גדול. אם אני לא טועה, אם אני לא טועה. יכול להיות שאני טועה גם שזה לא דה גול, אבל אם אני לא טועה, אם אני טועה זה... אני רציתי לחזור למה שאתה אמרת בהתחלה רגע, וזה מאוד הטריד אותי, על סיפור של הטרור של הבלונים. ואני רוצה פה להגיד משהו לראש הממשלה.
אני לא יודע אם הוא שומע אותנו, אבל אולי זה יעבור אליו. אני אומר כזה דבר. אני אומר, אני חושב שהוא פסיבי מדי. יש תחושה במדינה, וזה חלק מהבעיה, שהוא כרגע לא כל כך מורגש. הוא צריך לתפוס את המושכות בידיים. ואנחנו רואים את זה גם בקטע של עזה. זה נושא אחד. אנחנו רואים את זה גם בקטע של גדר ההפרדה והפרצות שלה, בנושא של הפיגועים כרגע. והדברים האלה, וראש הממשלה צריך להבין את זה, מחלחלים. והדברים האלה גורמים ומחזקים את אותה אופוזיציה שנולכת ונוצרת של כביכול ימינה. אני כל הזמן רואה מה, ראש הממשלה הוא פסיבי, הוא לא ימני וכו' וכו'. ראש הממשלה חייב להבין, הוא לא יכול להסתגר, עם כל הכבוד, הוא לא יכול להסתגר ולהתעסק רק עם האמירויות. הוא חייב לקחת לא, את המשחות. לא, הוא לא מתעסק רק עם האמירויות. לא, אני לא אומר, אני חס וחלילה לא אומר, אבל אני אומר, זה לא נראה, אין נראות, ודרך אגב, מה שקורה עם גדר ההפרדה זה מאוד מאוד חמור. אי אפשר להשלים הדבר הזה. מה שקורה עם הכניסה של הפלסטינים פה והיתרים למיניהם, צריך לנקוט פה עמדה ברורה. ודרך אגב, גם עם עזה צריך לנקוט עמדה ברורה. הוא ראש הממשלה, אין מה לעשות. נכון? ואנחנו חייבים לראות שהוא עושה את זה, כי בסופו של דבר, דרך אגב, אני אומר את זה אגב לשרים גם. זוכרים מה קרה לגלעד ארדן? זוכרים? שהוא היה שר לביטחון הפנים, לא היה לו סמכויות, לא עשה שום דבר, ועכשיו הוא שגריר בוושינגטון, כן? זה ירידה דרגה. אמיר אוחנה למשל עושה הרבה יותר, וגם הוא צריך להבין, הוא חייב לבוא ולפעול, ודרך אגב הוא עושה. ראש הממשלה אותו דבר, ראש הממשלה קיצצו לו את כל הסמכויות, ולמעשה רודפים אחריו כל הזמן, אבל עדיין הוא חייב לתפוס את המושכות, הוא חייב לראות שהוא מנהיג את המדינה. זה מאוד מאוד משפיע. כן, בוא רק נסביר שאתה מתכוון למה שקורה עם הבלונים ולא ליתר הדברים. כן, כן, לא, ברור. כן, שלא, אתה אומר, מנהיג את המדינה. אני מדבר, אני מנהיג את המדינה מצוין, אף אחד, אין באמת. זה אין ויכוח. אין אחד שמתקרב לראש הממשלה. אין אחד שמתקרב לראש הממשלה בנימין נתניהו בהנהגת המדינה, לא התקרב בעבר. אני בספק אם יהיה לנו גם... בדברים האלה אתה צודק. אני בספק אם יהיה לנו גם בעתיד בעניין הזה. אנחנו נצא, חברים, להפסקה האחרונה, ומיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו 45 דקות אחרי 10, זה טס לנו פה, חביבי. יותר מדי מהר. טס, כמו המטוס, במהירויות, במהירות C. טוב, קודם כל שואלת כאן שאלה, מי שואלת אותנו? דינה סברי, היא שואלת כך. מה ההבדל בין פסקת ההתגברות להפרדת הרשויות? הנושא של פסקת ההתגברות עלה שוב, ראינו את מיקי זוהר רק לפני יומיים, ככה מצייץ, אומר... שעל דבר כזה שוב טיפול ממשלה אם זה לא יעבור, מכינים כבר את המשבר הבא, הרי חייבים משהו בשביל להפיל את הממשלה, אמרנו את זה כאן, ואנחנו עומדים מאחורי הדברים האלה, זה מה שיהיה לטעמנו, אבל בכל מקרה, בואו נעשה סדר, מה ההבדלים? אני כל פעם, אתה יודע, השערות שלי סומרות שאני שומע על הפסקת התגברות הזו, ובייחוד שמיקי זוהר מדבר עליה. כי כל פעם שיש לחץ עם בית המשפט, ישר קופצים חברי כנסת מסוימים. זורקים תאיום. כי ויכול זורקים, אבל הם לא מבינים שבית המשפט העליון מת על פסקת התגברות הזו. כי הפסקת התגברות הזו בעצם מה היא עושה? אם היא לא תרוב, היא עושה בית המשפט. היא בעצם מנטרלת את הכנסת סופית. כי עד עכשיו צריך להבין, הסמכות לפסילת חוקים היא סמכות גנובה. מעולם בית המשפט... לא על פי החוק, נקרא לזה כך. לא, המציאו לעצמם סמכות, יופי. כמו שברק המציא לנו חוקה, הוא המציא גם את הסמכות לפסול חוקים, כל פעם ממציא משהו חדש. ועכשיו יורשיו, לא חשוב, ממציאים. אז פסקת התגברות, מה היא אומרת? היא אומרת, תקשיבו, קודם כל, בית המשפט העליון, בג"ץ, יש לכם סמכות לפסול לנו חוקים. אז הם אומרים, תודה רבה. עכשיו נגיד לכם איך. עכשיו איך? איך אנחנו נעשה? נעשה רוב של 61 חברי כנסת. עכשיו, אתה יודע כמה זה קשה לגייס רוב 61 חברי כנסת? עכשיו, יותר מזה אני אומר לך, אנשים לא מודעים. פסקות ההתגברות האלה מדברים בסך הכל על ביטול זמני. זמני של איזה 4 שנים או משהו כזה. 4 שנים. 4 שנים של אותה פסיקה של בית המשפט. ותוסיף לזה בסוף שפסקות ההתגברות בצורה שאני רואה אותם, הם בכלל לא כוללות מנגנון של זמן. זאת אומרת, בית המשפט העליון יכול עכשיו לבטל כל חוק שהוא רוצה, מתי שבא לו, ויותר מזה, הוא יכול גם להוציא צו מניעה, ולעצור לך את ה... להגיד, תקשיבו, אני אדון בזה עוד איזה 4 שנים, מתי החוק הזה לא בתוקף. לכן, אם מי שמעביר את הפסקת התגברות, אדון מיקי זוהר, שים לב, זה כאילו עכשיו נתת את המפתחות לכנסת ולמדינה באופן סופי לבית המשפט העליון. חוק הפרדת רשויות, בוורסיות כאלו אחרות, זה חוק יסודי, שיוצר מצב של הפרדה מוחלטת, תלוי באיזה נוסח הוא יופיע, כן? הפרדה מוחלטת בין בית המשפט העליון לכנסת ולממשלה, וקובע את העקרונות היסודיים של איך הם עובדים ביחד. החוק הזה, זה חוק שצריך לתכנן אותו בצורה מאוד מדויקת, אבל אין ספק שהוא חוק נכון. הבעיה שהוא, אף אחד עוד לא תכנן אותו ולא חוקק אותו, ואני לא רואה כרגע בינתיים איך הוא עובר. אז אני קודם כל מתנגד לחלוטין. אם כבר צריך לעבור פסקת התגברות, רק פסקת התגברות שאומרת, תקשיבו, אין לכם בכלל סמכות לבטל חוקים. אין לכם סמכות. אסור להכיר בסמכות הזו שברא גנב בשום אופן. זו עמדתי.
כן, כי ההתגברות הזו היא להתגבר על משהו שיש באמצע. אגב, אנשים מדברים, אתה יודע, אנשים מדברים על פסקת ההתגברות, כאילו זה איזשהו נטע עזר שאנחנו ממציאים אותו עכשיו. אני רוצה להגיד לכם שפסקת ההתגברות כבר הייתה קיימת בחוק יסוד חופש העיסוק. חופש העיסוק. ואיפה פסקת ההתגברות ככה התגלתה? איפה התגלתה בפעם הראשונה? התגלתה בממשלת רבין. מה היה? היה בגץ שבו השר על, או התיר יבוא של בשר חזירים, וכדי ששס לא תצא מהממשלה, אז חוקקו את פסקת ההתגברות בחוק יסוד חופש העיסוק. כי הרי באו ואמרו, אם אתם אוסרים עלינו להביא בשר חזירים, אתם פוגעים בחופש העיסוק שלנו. ואז, כשזה היה ממשלת שמאל לעשות פסקת ההתגברות על בית משפט העליון, לא מצאנו כל זעקה שבו הדמוקרטיה והרשות השופטת מחסלים את הרשות השופטת, ואין כבר דמוקרטיה, והשלטון פה הוא שלטון של רוב בלבד, ואין פה שום איזונים. אז ככה שהיום אני שומע אנשים שמדברים איתם על פסקת ההתגברות והם מזדעזעים, צריך לקחת אותם בדיוק לפני 18 שנה, לקחת אותם, סליחה, לפני 28 שנה, לממשלת רבין, שכשהוא רצה שש"ס תישאר בממשלה על מנת להעביר את הסכם אוסלו, אז פסקת ההתגברות הייתה. אנשים שוכחים את זה. בוא לא נתבלבל. אתה יודע מי הבן אדם שהכי רוצה? בוא, אז את פסקת ההתגברות? אהרון ברק. כי אז... אם תבדקו... כי אז זה מאשש את מה שהוא החליט. לא, כל פעם אני שומע. לא, כי אז עכשיו... הנה, אהרון ברק רוצה, בטח שהוא רוצה. בטח, כי הוא מאשר את מה שהוא קבע. דרך אגב, תקשיבו, הבן אדם הזה ניסה עוד לעשות פסקות התגברות של 65 ו-70 חברי כנסת. עכשיו זה עושים, עושים את זה על 61. דרך אגב, יש מדינות בעולם שיש פסקות התגברות בכלל בלי רוב מחבר הכנסת 61. רוב רגיל, רוב רגיל. גם רוב רגיל אפילו. רוב רגיל. רק אני נגד אפילו רוב של 61. אני בכלל אומר, א', לא להכיר להם בסמכות, ב', רוב רגיל לחלוטין, רוב רגיל לגמרי. אם אתה יכול לחוקק חוק יסוד ברוב רגיל, אין סיבה שאתה לא יכול לבטל או להתגבר על חוק יסוד בחוק רגיל. נכון. ברור. ואני אומר, אני בכלל נגד כל התיקונים האלה והטלאים האלה, כי צריך להבין, מערכת המשפט היא כל כך חזקה. היום כל חוק שאתה מעביר חייב אישור של היועץ המשפטי לממשלה, ועובר כל מיני ועדה של פקידים מהייעוץ המשפטי, שכל אחד, כל מיני כאלה חבר'ה צעירים, קורה מה שבא להם שיקרה. רגע, סעיף 2, לא תשנה את זה, ותאמין לי, תוך שתי דקות, הם לוקחים לך כל חוק. לוקחים לך... אילן, זה לא ככה. לוקחים לך כל חוק... הם לוקחים את הנייר. רגע, סעיף 2. אביחי מנדלבליט, תגיד רגע, מה ההוראות שלי פה? אוקיי, אני מוחק, אין בעיה. זה עזב אותך, נו. לא רק זה. כל מה שמכינים למעלה. ומשווים ביחד, משווים לך את הסיפים בצורה כזו, שעכשיו החוק הוא נגדך. אי אפשר עליהם, תבינו, זה לא יעבוד ככה בטלאים. המיקי זוהר, תשים לב. זו מלכודת, וזה הדברים שברק כל כך גאון בהם. הוא מסוגל לגרום לך לעשות משהו שאתה חושב, וואו, ניצחתי אותו, ואז אתה הפסדת. זה שחקן שחמט, רבותיי. אנחנו עם אחד כזה לא יכולים לטפול ברשת שלו. אנחנו צריכים להגיע לבחירות, ליצור רוב, ואז עם משפטנים רציניים ללכת ולנצח חוק יסודית. אתה יודע מאיפה הוא מרוסיה, באודו, שחקן שחמט. יש באודו ובזה, את השחקנים הטובים. עכשיו בנורווגיה גם, אתה יודע. כן, בסדר, טוב. בואו נדבר רגע לפני הסיום על העתירה החדשה הזאת, מטרה למנוע מכל השרים של הימין להתערב במינויים למערכת. תשמע, זה כבר... טוב, מה זה כבר? כל פעם אנחנו אומרים, זה הקצה של הגבול, זה חלק מהמערכה. המציאות עולה על כל דמיון. תשמע, כל פעם אני אדבל חדש. תסביר. האמת היא שאני ראיתי את זה בציוץ היום, בטוויטר, לא מצאתי את העתירה עצמה, אבל יש עורכת דין שקוראים לה דפנה הולץ לכנר, זו עורכת הדין שהצגה, הגישה את העתירות בשם, אם אני לא טועה, חוזה חדש, אותם קריים מיניסטר, אותם עתירות לפיתורם של ראש הממשלה, היא טענה שמה, ואני קורא בטוויטר, טוויטר ממנה ציטוט שלה, שהיא הגישה עתירה חדשה, ובעתירה החדשה, תקשיב טוב, היא רוצה למנוע את התערבותו של ראש הממשלה במינויים. אבל זה בסדר, אנחנו יודעים שראש הממשלה אמר כבר שהוא לא יתערב במינויים של המפכ"ל, לא יועץ משפטי וכו', אבל לא, מה החידוש? הם רוצים שכל השרים, ששרים למרותו של ראש הממשלה, תקשיב טוב, כולל השר לביטחון הפנים שצריך למנות את המפכ"ל, לא יתערבו במינוי של התפקידים. כלומר, הם רוצים לנטרל את כל הימין, תקשיבו טוב, ולהשאיר את כל הבחירה של תפקידים רק לשמאל. עכשיו, תראו, אחת כזו ש... אנשים יכולים להגיד לי, טוב, בסך הכל זה אחת בחורה אחת שמגישה עתירה.
לא, לא, זה לא בחורה שמגישה עתירה, רבותיי. כל האנשים האלה, כמו אליעד שרגה ודפנה אולצלרנר וכו', כל אלה יש להם קשר עקיף כזה או אחר עם מערכת המשפט, או לפחות הם קוראים את המחשבות של השופטים, או יודעים מה השופטים רוצים, או מגישים עתירות שמנסות בעצם לקלוע לדעתם של השופטים. כך או אחרת, אנחנו נמצאים בסיכון גדול, וזה בעצם מה שבית המשפט עלינו רוצה. הוא רוצה לגזול את האפשרות מהצד הימני של המפה, לשלוט על כל מערכת המשפט. הוא רוצה למנות את המפכ"ל, תבינו. ודרך אגב, עד עכשיו אין מפכ"ל, יש רק ממלא מקום מפכ"ל, כי מערכת המשפט לא מאפשרת להכניס מישהו שיהיה לו מתי נגדה. כל בן אדם שתביא, שלא יתרפס בפניהם, הם יגישו עתירות וידחו אותו. חכו ותראו. אגב, טוב, כן. אגב, הרעיון, אתם ראיתם את הרעיון של ה... קראתם את הרעיון של המפכ"ל? שואלים אותו שאלה פשוטה. האמת לא קראתי. שמע, שמדהים, מדהים להבין כמה המצב שלנו חמור במדינת ישראל. שואלים את אלשיך, תגיד, האם אתה חושב שיהיה משפט צדק לנתניהו? מה היית מצפה ממפכ"ל לענות? היית אומר, כן או לא? כן, אני חושב שיהיה משפט צדק, מדינה דמוקרטית, כן. הוא מתחיל להתנסח בניסוחים, תראה מי שהביא את מכל, התקשורת בנושא הזה, זה היה ראש הממשלה נתניהו, ולכן במילים אחרות, הוא לא אומר, הייתי מצפה מאחד כמו מפכ"ל, להגיד, כן, יהיה לו משפט צדק, אנחנו מדינה דמוקרטית, כן, טוב. הוא מתחיל להיכנס לכל מיני... אני רק חייב לספר לכם, שהעיתונאי יקי אדמקר ככה מצייץ ומעלה, מצחיק, מעלה הודעות ממכשיר הסלולר של חבר הכנסת אחמד טיבי. ממי הוא מקבל הודעות? כי הוא מסייע לחבר'ה של אומן, הוא מקבל הודעות מחסידי ברסלב, שכותבים לו, אני יודע אם זה חסידי ברסלב, אני לא בטוח, הם כותבים לו, תודה רבה מעומק הלב, אני מעריץ שלך לא מהיום. לביבי מעולם לא נתתי את קולי, הפעם גם לא לחנפניו. ואחרי עוד הודעה שהוא מקבל, אין עליך, תאמין לי, אם יש בחירות, עכשיו אני בוחר רק בך. בקיצור, אדוני ראש הממשלה היקר בנימין נתניהו, אל תתרגש מכל המחאה הזאת של אומן, זה לא באמת החסידים האמיתיים, שגם ככה לא בטוח שהצביעו ליכוד, אבל בוודאי שהם לא, הנה אתם רואים את ההתכתבויות. אבל אתה יודע, אני מאוד מתחבר לטענה שאם אפשר לעשות הפגנות בבלפור, אפשר גם לצאת לאומן. אין הבדל. אין הבדל. אני אמרתי, צייצתי ובקטע הזה חמש דקות אחרי שהמשטרה אמרה שהיא מכילה את התהלוכה הזאת ומאפשרת להם, צייצתי אתמול שאני קורא למפגיני הימין מעכשיו להפגין על כבישי ישראל ולהפסיק לעמוד במקומות מסודרים ולא לבקש רישיון. אני רוצה להגיד... אם להם מותר, חיפה אחידה. בועז, אם כבר מדברים על זה, אני רוצה לדבר על עוד אספקט ואני רוצה שנשים לב למשהו וזה מאוד מדהים. ממש דקה וחצי, אם הסתכלתי על הטבלאות של הקורונה, המגפה אצלנו משתוללת בטירוף, תבינו, אנחנו כבר בשירות בקה של פי 200 מסין, פי 3 מאיטליה. והתחושה שלי, אני מאוד מודאג מהסיבה שיש לי תחושה שהציבור, ובוא נגיד ככה מלמעלה, מי שולט המשטרה, זה מערכת המשפט, לא מעוניינים שאנחנו נצליח במאבק מול הקורונה, מעוניינים באנרכיה, כי הם יודעים שמי שישלם את המחיר בסופו של דבר זה נתניהו. אין אכיפה פה, יש תחושת זלזול, ההפגנות האלה שמערכת המשפט מונעת את הסגירה שלהם, זה לא במקרה, תקשיבו, אבל ההפגנות האלה זה לא רק הדבקה שבהם, זה גם המסר לציבור שזה לא נורא ללכת בלי מסכות, ללכת ביחד ולהתקהל, זה הבעיה פה. לכן כרגע, למרות שאנחנו מצב מאוד מאוד חמור, ואנחנו לפני אותו קריסה של בתי החולים, אני אומר לכם, התחושה שלי היא שיש פה גורמים במדינה שמעוניינים במצב הזה, מעוניינים בהנחה והחמרה של הקורונה. אנחנו צריכים לשים לב לזה. והדבר הזה בסופו של דבר, אם זה לא יצליח, זה יפגע בראש הממשלה. זו התחושה שלי וזה הכיוון שלהם גם. טוב, הנושא הזה של הקורונה בהחלט הוא בעייתי. אמרתי כל הזמן, המשוואה שראש הממשלה ככה תמיד מטפל בה, או בנתונים שהוא מכניס למערכת שלו, הטיפול העתידי, גם במדינה, גם בפוליטיקה, יש לך פתאום נעלם, שאתה לא יודע איך הוא משתנה, נקרא לזה כך, שאתה לא יודע איך הוא נוהג, ולכן הכל נראה ככה בצורה כזאת. זהו. עד כאן חברים, האולפן הפתוח, עורך דין אביחי חג'בי, אילן ציון, כתבו לי שאני עצבני, אומר, איזה עצבני, אני הכי רגוע שבעולם. עצבני, מה פתאום? אני עצבני? בכלל לא, אתה נורא רגוע. מי שמכיר אותי שאני עצבני, זה לא ככה. זה לא ככה. זה רגוע, זה הרגוע שלי. זה הרגוע שלי. לא, אני בן אדם רגוע. אני גם בן אדם שמשתדל לא לכעוס ולא יוצא כלום מהדברים האלה. אני מתעצבן, אני מתאכזב, אני זה, אבל לא עצבני. זהו, תודה רבה לשניכם. תודה גם לכם, הצופים היקרים שלנו שהייתם איתנו. גם מחר אנחנו נהיה כאן עם האולפן הפתוח, אחרינו מבזק, לילה טוב, המשך צפייה. מענה.